איפה? כן, משולם יהיה מקדימה. משולם מקדימה. עוד עוד עוד! כך! אז איפה מאורי? קודם כל, גם אתם מקצוענים, הבלמים הם לא שחקנים הכי מהירים שיש. זאת לא היכולת שהם צריכים. אבל הוא זה, לא פיזי, אחי. לא פיזי, פיזי. זה תגרה! זה טוב! טוב, וואו! לא, לא, לא. אז רבה הצלה, טוב! אתה לא יודע איזה הצלה נתתי, ועוד החצופים שחקו על זה פנדל. עוד פעם אתה עם הכתף שלך? אתה יודע שמוחמד אמר... Thank you.
Thank you.
Yeah, people.